מהספר להצליח בכוח המחשבה, עמוד 31 באמצע. אובייקטיביות וסובייקטיביות, מה הן ואיך להיות אובייקטיבי. בחיים הרבה פעמים אומרים לבן אדם, תנסה להיות אובייקטיבי, אובייקטיבי, אובייקטיבי. אתה רואה את הדברים בצורה לא אובייקטיבית, תסתכל על הדברים בצורה אובייקטיבית. השאלה היא מה זה בעצם אובייקטיביות, מה המהות של אובייקטיביות וסובייקטיביות, איך בעצם בן אדם יכול להיות אובייקטיבי באמת. אובייקטיביות משמעותה היא לראות את הדברים כפי מה שהם באמת וללא נגיעות אישיות. סובייקטיביות משמעותה היא לראות את הדברים מנקודת מבט אישית בשונה מכפי מה שהם באמת. יש פה עניינים מאוד עמוקים. דבר ראשון, סובייקטיביות, קודם כל בתכלס, בן אדם לא צריך לא להיות אובייקטיבי ולא לא להיות סובייקטיבי, אתה צריך להיות אמיתי. האם מה שאתה מבין אותו, האם הוא אמיתי, כן או לא? אם זה אמיתי, מה אכפת לך אם זה אובייקטיבי או סובייקטיבי? ואם אתה לא אמיתי, גם כן זה לא משנה אם זה אובייקטיבי או סובייקטיבי. בתכלס, בשורה התחתונה, בן אדם צריך להיות אמיתי. עכשיו, מה יוצר בעצם, מה יוצר אצל האדם את היכולת לראות את הדברים בצורה אמיתית, כן או לא? יש פה כמה נקודות. לדוגמה, הנושא של נגיעות אישיות. ברגע שיש לאדם נגיעות אישיות, ברגע שיש לו אינטרס לפרש את המציאות בצורה מסוימת, זה בעצם גורם לו לראות את הדברים בצורה לא אמיתית, לא אובייקטיבית. למה? כי יש לו נגיעות אישיות. זה אולי בעצם הדבר המרכזי, האינטרס של האדם. או לדוגמה גם המוגבלות של האדם, חוסר היכולת של האדם לראות את הדברים כפי מה שהם, גם זה לדוגמה יוצר אצל האדם יכולת ראייה מוגבלת שהיא סובייקטיבית מוגבלת לאדם עצמו, והיא לא אובייקטיבית לפי מה שהמציאות באמת. כמו לדוגמה, הדבר הכי, אחד הדברים הכי שקרים בעולם, יש הרבה שקרים בעולם, ניתן שני שקרים. השקר הראשון זה שקר של הכל לטובה. אנשים מעדיפים לחשוב מה יותר קל לחיות, בעולם שהם מנסים לעשות לך טוב, בעולם שהם מנסים לעשות לך רע. בעולם שהם מנסים לעשות לך טוב, ככה זה אנשים מבינים. ולכן אנשים משקרים וחושבים שהמציאות הזאת זה לטובה. הכל לטובה, הכל לטובה, טוב דרכו להיטיב, רוצים לעשות לך טוב, אל תדאג, טוב, טוב, תעמיד, תסתכל לך, תהיה כוס המלאה, תחיובי וכו' וכו'. אבל למה זה נובע? לא בגלל שאנשים אובייקטיביים, כי מצד האמת במציאות יש טוב ורע, לא רק טוב. למה אתה אומר הכל לטובה? אם הכל היה לטובה, היו עושים רק טוב, לא עושים גם רע. זה יש טוב כדי לעשות טוב, ויש רק כדי לעשות רע. לא עשו לך רע כדי לעשות טוב. כמו שלא עשו לך טוב כדי לעשות רע, הרי אפשר להפוך, אפשר להגיד שאת הטוב עשו בכלל כדי לעשות לך רע. בכל מקרה, אנשים, בגלל שיש להם נגיעה אישית, והם רוצים להרגיש טוב, לכן הם משקרים ומנסים לשכנע את עצמם שהמציאות שלנו היא טובה. זה לדוגמה שקר ראשון, שקר סובייקטיבי, שאדם אומר שהכל לטובה, בגלל הנגיעה האישית שלו שהוא רוצה להרגיש טוב. עכשיו ניתן שקר נוסף. השקר הנוסף הוא בעצם גם שקר הפוך, שאדם חושב שיש רע. למה האדם חושב שיש רע? בגלל יכולת התפיסה הסובייקטיבית שלו. האדם בשכל שלו, הקטן והמצומצם, לא מצליח להבין את המציאות, ובגלל שהוא לא מצליח להבין את המציאות, לכן התפיסה הסובייקטיבית שלו אומרת לו שיש טוב ורע. אבל אם לאדם היה שכל יותר גדול, אז ממילא הוא היה מחפש את האמת, מבין את האמת, ואז הוא היה חווה שכל המציאות שלנו היא טובה, ואז הוא לא אומר יש טוב ורע, היה מבין שזה הכל אחד. ואיך הדברים מתחברים דרך אגב? כאשר בן אדם משקר עם אינטרס אישי ואומר שהכל לטובה, הוא אף פעם לא יחפש את האמת. ואז הוא אף פעם לא יבין שלא הכל לטובה, אלא הכל טוב. שום דבר פה זה לא לטובה, הכל טוב מוחלט. אבל בגלל שאדם הוא שקרן, והוא יש לו אינטרסים אישיים שהוא רוצה להרגיש יותר טוב, אז הוא משקר ואומר שהכל לטובה, ועל ידי זה הוא לא מחפש את האמת, ועל ידי זה הוא לא מבין שהכל כבר טוב. ואם נתבונן בעיני נראה כי מצד האמת, גם בדברים שבהם נדמה לאדם שאין לו נגיעה אישית, גם בהם הראייה של אדם היא סובייקטיבית בלבד, וזאת משום שאדם מוגבל לראות ולהבין את המציאות רק באמצעות הידע האישי שלו והיכולות השכליות האישיות שלו בלבד, שהם לא בהכרח משקפים את המציאות כפי מה שהיא באמת. כפי שאמרנו, עוד פעם, יש תפיסה סובייקטיבית אישית, היא לא רק בגלל נגיעות אישיות, היא גם בגלל מוגבלות אישית של זה שתופס את המציאות. ואם נתבונן עוד בעיני נראה, כי מצד האמת, כל זמן שהאדם לא רואה את כל התמונה המלאה של כל המציאות בשלמות, הרי שהראייה שלו היא עדיין ראייה סלקטיבית וסובייקטיבית בלבד. הדבר דומה לאדם שרואה רק חלק מהפאזל, אך לא רואה את כולו. אדם כזה, גם אם הוא רואה חלק גדול מהפאזל, הרי שהוא עדיין מוגבל לפרש ולהבין את הפאזל רק לפי מה שהוא רואה. מה זאת אומרת? יש הרבה אנשים חוכמולוגים בעולם שבטוחים שהם חכמים גדולים, ומתחילים את התיאוריות והסברים וכל מיני דברים, אבל הם עדיין אף פעם לא ראו את התמונה המלאה, כמו לדוגמה שהיה מי שהיה. הרי מה המהות של המשפט
שבסיפור, ברמת הסיפור, לא משנה היה או לא היה הסיפור, אבל מה המהות של המשפט של משה שאמר לאלוהים, הרי מנה את כבודך, אני רוצה לראות אותך, מה מהות המשפט? מי זה כבודך? מה זה אלוהים? אלוהים פירושו, התמונה המלאה. משה אמר לאלוהים, אני רוצה לראות את התמונה המלאה. ומה אלוהים אמר לו? אלוהים אמר לו, לא, לא תוכל לראות את כבודי, למה? לא הראה לי אדם וחי, כל מה שאתה חי, השכל שלך מצומצם, אתה לא יכול לראות אותי. זאת אומרת שמשה לא ראה את התמונה המלאה. עכשיו, נכון שיש כאלה שיגידו ככה, ככה וככה וככה, אבל בתכלס, בשורה התחתונה, הוא לא ראה את התמונה המלאה, הוא לא הבין את הכל. שמשה אמר, עוד אין עיני דרכך, הוא לא הבין את הכל בשורשו, לא הבין את הכל, מה לעשות? כי העובדה שהוא אמר, עוד אין עיני דרכך, אני רוצה לדעת את דרכי האל. מי אומר אני רוצה לדעת את דרכי האל? מי שלא מבין את דרכי האל, אם אתה מבין את דרכי האל, אתה לא אומר אני רוצה לדעת את דרכיו, אתה כבר יודע את דרכיו. אלוהים לא אומר לעצמו אני רוצה להבין את עצמי. הוא מבין את עצמו. אלוהים לא אומר לעצמו אני רוצה לראות את עצמי. הוא עצמו, הוא לא צריך לראות את עצמו. בכל מקרה, הרעיון הוא שכל זמן שהאדם לא רואה את התמונה המלאה בשלמות את כולה, אז גם אם הוא מבין הרבה דברים, הוא עדיין לא מבין את הכל באמת. כי הרבה פעמים, זה כמו לדוגמה מספר ארוך. שאתה יכול לראות את כל המספר, ואתה בטוח שזה מספר מאוד גדול, אבל אם תסתכל בהתחלה שלו, אתה תראה שיש שם בכלל סימן של מינוס. זה בכלל יהפוך לך את כל מה שאתה מבין על העניין. שבהקשר שלנו, אם לדוגמה משה היה רואה, ברמת הסיפור, לא משנה היה או לא היה הסיפור, ברמת הסיפור אבל, אם משה היה רואה את התמונה המלאה האמיתית של המציאות, אז בכלל כל תפיסת המציאות שלו הייתה שונה. מה זה נקרא לראות את, את, את המציאות בשלמות? פירושו לדעת מה היה לפני כל מה שהיה. לראות את אלוהים, לא רק לראות את בריאת העולם במו עיניך, אלא לראות את מה שהיה לפני בריאת העולם. כשאני אומר לפני בריאת העולם, לא הכוונה לראות איך אלוהים רצה לברות העולם, כי זה כבר אחרי בריאת העולם. אלוהים שרצה לברות העולם, זה כבר נקרא אחרי הבריאה. אני מתכוון שבן אדם יראה את המציאות, מה שהיה לפני הרצון של אלוהים, שתנסה להבין מי כביכול ברא את אלוהים, דענו מה היה לפני שאלוהים בכלל רצה לברות העולם, מה בכלל היה לפני שבכלל נברא הסיבה הראשונה. זה בעצם נקרא לראות את התמונה המלאה, לנסות להבין מה היה לפני המפץ הגדול, מה היה לפני התחלת התהליך הראשון. ומאחר שאדם עדיין לא רואה את כל התמונה המלאה של הפאזל, הרי שהמשמעות שהוא מייחס לפאזל היא סובייקטיבית ואישית בלבד, ואין הכוונה לומר שהראייה הסובייקטיבית של אדם בהכרח שהיא לא נכונה. כי יכול להיות שהראייה הסובייקטיבית של האדם כן תואמת את הראייה האובייקטיבית של המציאות, אבל זה כן אומר שיכול להיות שאדם מפספס פרט אחד חשוב שיש בפאזל, שיכול לשנות את כל צורת ההסתכלות שלו של הפאזל. האדם צריך בשורה התחתונה להבין, כל זמן שהוא לא רואה את כל התמונה המלאה, יכול להיות שהוא מפספס משהו. עד שאתה לא מבין הכל על עצמך, מצד אמת אתה לא מבין שום דבר על עצמך, כי פתאום יכול להיות שתגלה משהו שישנה לך את כל התפיסה שלך על עצמך. לדוגמה, בן אדם מבין ומבין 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 ומבין, ואז פתאום הוא מגלה, נגיד, שאין לו בחירה, נניח. או פתאום שהוא מגלה שיש לו בחירה על כל דבר בכלל, ההפך בכלל. ואז זה משנה לו את כל התפיסת מציאות שלו, את כל התפיסה. וכל זמן שהאדם לא יודע את הכל בשלמות על כל דבר ודבר שקיים במציאות, הוא ממילא לא מבין שום דבר בשלמות. ונחדד. כל זמן שיש דבר אחד כלשהו בכל המציאות כולה, שלא ברור לאדם על בוריו, הרי שעדיין הראייה של אדם היא סובייקטיבית, משום שהיא נובעת מההבנה מוגבלת של האדם את המציאות. ורק מי שאין לו שום שאלה על המציאות בשום נושא בעולם, ושהכל ברור לו ללא שום שאלה ותשובה, בגלל שהוא רואה את כל התמונה המלאה כולה מתחילתה ועד סופה, רק הוא באמת רואה את הדברים כפי מה שהם באמת, ורק הראייה שלו היא אכן אובייקטיבית באמת. מה זאת אומרת? בן אדם שיש לו תשובות לכל השאלות, הוא לא מבין את המציאות. כי בהבנת המציאות האמיתית אין לך שאלות על המציאות. אם יש לך תשובות על כל השאלות, אין לך עדיין הבנת המציאות. הבנת המציאות אמיתית, פירושו שאתה בשכל כל כך גדול שאין לך שום שאלה. כלפי חוץ, האנשים הטיפשים אומרים להם, הוא יש לו תשובות לכל השאלות. אבל בפועל, זה לא נקרא תשובות לכל השאלות. בשכל הגדול אין בכלל שאלה, השאלה לא מתחילה בכלל. יש תפיסת מציאות מסוימת שבה אין שום שאלה. ועד שהאדם לא מגיע לתפיסת מציאות כזאת שבה אין לו שום שאלה על המציאות, לא שיש לו תשובה, שאין לו שום שאלה על המציאות, עד אז בעצם הוא עוד לא הבין את המציאות בשלמות, ועדיין הראייה שלו היא מוגבלת. הדבר דומה גם לאדם שרואה רק את אחד מהצדדים של המטבע. גם אם האדם רואה בשלמות את כל המטבע שיש מולו, הרי שהוא עדיין רואה רק צד אחד של המטבע, ולא את כל המטבע כולו. ולכן הראייה של האדם הזה היא עדיין סובייקטיבית ומוגבלת אך ורק למה שהוא רואה ויודע כרגע. זה כמו מטבע שיש לו שני צדדים. שני צדדים. עכשיו נגיד שאדם נגיד זה צד אחד וזה צד השני. אדם רואה צד אחד, רואה אותו בשלמות.
הוא אומר, אני רואה את כל המטבע. נכון שאתה רואה את כל המטבע, אבל אתה לא יודע שבצד השני יש את ההפך בכלל. אומרת, אם אתה לא ראית את שני הצדדים של המטבע, אתה עדיין לא ראית את המטבע. שבאנלוגיה אלינו, דרך אגב, זה אומר, אם לא ראית את מה שהיה לפני הבריאה, אז אתה לא מבין את הבריאה. אם לא ראית בשכלך את הסיבה שלפני הסיבה הראשונה, אז אתה לא מבין שום סיבה. אם לא ראית את השכל שיש מעל השכל, אז לא הבנת את השכל. אם לא ראית את הרצון של הבורא לפני שהיה לו רצון, שזה נקרא הצד השני של המטבע, לפני שהיה לו רצון, אז אתה גם לא מבין את רצון אחר כך. כל זמן שלא ראית את כל התמונה המלאה כולה, אם לא ראית מה שהיה לפני הזמן, אז אתה לא מבין מה יש בזמן. אם לא ראית את מה שיש מחוץ למקום, אז אתה לא מבין את מהותו של המקום. וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה. והמשמעות היא שכל זמן שהאדם לא מבין גם את הצד השני שהפוך מדעתו, הרי שהראייה שלו היא סובייקטיבית בלבד, משום שהיא נובעת מנקודת המבט האישית והמוגבלת שלו, שלא מבינה גם את השכל של הצד השני שמנוגד לדעתו. זאת אומרת, שאם יש בן אדם אחד בעולם שאתה לא מבין אותו, לא הבנת את המציאות, שום דבר לא הבנת. אם יש שכל אחד בעולם, מחשבה אחת בעולם, תיאוריה אחת בעולם, שאתה לא מבין למה היא נכונה בשלמות, לא הבנת את המציאות. כי מצד האמת, כל הדעות השונות בעולם הם ביטויים של השלמות של המציאות. ובכל דבר בעולם יש שלמות מוחלטת, כי הכל זה ביטוי של שלמות. וכל זמן שלא הבנת למה כל הדעות בעולם, גם מי שחושב הפוך ממך, גם מי שאומר הפוך ממך, למה הוא צודק באופן מוחלט, עדיין לא הבנת שום דבר. ורק מי שמבין בשלמות גם את הצד השני שמנוגד לדעתו, רק הראייה שלו יכולה להיות אובייקטיבית באמת, משום שהוא רואה גם את הצד השני של המטבע. זאת אומרת, רק מי שמסוגל להבין למה גם ההפך הוא נכון, רק הוא באמת מבין. זאת אומרת, אם בן אדם אומר משהו, ותוך כדי שהוא אומר אותו, הוא חושב שרק מה שהוא אומר זה נכון, אז הוא עדיין לא ירד לעומק העניין. בן אדם צריך להגיע לנקודה,